שלום חברים, ברוכים הבאים לשטח של גלעד. אני רוצה להראות לכם עכשיו גרזן ששיפצתי אותו, גרזן שקיבלתי מאחי. היה קצת חלוד, הידית הייתה ממש יבשה ושחורה ככה. אז הדבר הראשון שעשיתי, פירקתי את הידית, את הקאט בעצם מהגרזן. גילפתי מקום לאצבעות, אתם רואים את זה, מותאם בדיוק ליד שלי. יש פה גם מקום ככה ממש נוח. הופה, שימו לב, ממש ככה תואם ליד שלי. את הקטע הזה חיפשתי מעט, את כל השאר החלקתי ברמה ממש גבוהה עם כמה סוגי ניירות ליטוש. פה גילפתי איזושהי יעל קטנה. הגרזן, השחזתי את הלהב ממש ברמה של סכין. יש לו פטיש שזה נותן לי יתרון בשטח. כאן מה שעשיתי בנקודה הזאת, אתם יכולים לראות שיש פה חריץ. בעצם החריץ הזה הוא מיועד לכך שאני מכניס קונוס שעשיתי אותו מעץ בוק, עץ קשה מאוד, ואת הקונוס הזה אני דוחף פנימה. הוא יוצר לחץ גדול והגרזן לא יכול לזוז לשום מקום. אני לא יודע אם אתם יודעים את זה, מן הסתם לא, כי אף פעם לא סיפרתי לכם, אבל אני מאוד אוהב דברים כאלה, מאוד אוהב להכין את הציוד לבד, וגם אם לא לבד אז לשפץ דברים ולשפצר אותם, לעשות אותם קצת יותר טובים ומותאמים אליי באופן אישי לשטח. אז הרבה יותר כיף. עכשיו את הגרזן למשל, לקחתי ניירות ליטוש בכמה רמות. קודם כל גס, הורדתי את זה הרצינית, כל החלודה הרצינית. לא היה אכפת לי להחליק אותו ולהבריק אותו, רק לנקות אותו קצת. חלודה זה לא הכי טוב לעץ. עשיתי לו אחרי זה ליטוש עם נייר דק יותר, וזהו, פשוט מאוד. עכשיו יש לי גרזן ממש נוח, האמת שהוא מותאם ליד ימין, ממש נוח, איכותי, טוב לשטח, חד, כיף גדול. אז להתראות.